מיכאל, איך ישנת אתמול? אה... כן, ישנתי ממש טוב. תודה רבה. ישנתי ממש טוב. אה, אני שמח. כן, ממש ממש טוב. אתמול היית ממש עייף. כן, כן. והשתמשתי בשיטה שלך. של הארנבות. אה, איזה יופי. וזה עזר? כן. מיכאל, אתה יודע איזה חג היום? איזה חג? אה, אל תגיד לי, חנוכה? לא. <laughs> פסח? לא, גם לא פסח היום. אז זה, זה חג. היום חג פורים. חג פורים? אני אוהבת חג פורים. כן, כן, אני מאוד אוהבת חג פורים. חג שמח. אתה יודע מה אפשר לעשות בחג פורים? אפשר להתחפש בו. להתחפש? למה אפשר להתחפש? לכל מה שרוצים. אפשר להתחפש לכבאי, לליצן, לקוסם או לאריה, טבח או דוב. וואו! למה אתה רוצה להתחפש? אני רוצה להתחפש ל... ל... מ... אני... אני רוצה, אני רוצה להתחפש למלך. למלך? כן. למלך? איזה רעיון נהדר. למה דווקא למלך? אני רוצה להתחפש למלך... כי אני רוצה שכל הילדים יחיו איתי בממלכה, ו ויהיו לי הרבה חברים, ונשחק יחד, ו ויהיה לנו כיף. וואי, סיבה מקסימה. באמת, אני חושב שאתה תהיה מלך נהדר. אתה יודע מה מלך צריך? מלך צריך גלימה של מלך. גלימה? וואו, גלימה. וגם כתר. כתר. וגם שרביט. שרביט! איזה כיף! אני מרגיש ממש מלך אמיתי. תודה, יונתן. נהדר. אתה גם נראה כמו אחד. אפשר שכל יום יהיה פורים? <laughs> אי אפשר שכל יום יהיה פורים. למה? כי לא כל יום פורים. יש חגים אחרים גם. כן, אני אוהב בעיקר את פסח. למה את אוהב דווקא את פסח? אני אוהב את פסח כי... כי... כי נולדתי בפסח.